ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם למפגש מעברים הערב, והמפגש היום הוא חלק מהסדרה ההיסטורית. שמי דוד לוי פאור, ואני שמח לארח מפגש ראשון בהתפתחות של הדיסציפלינות בישראל, והפעם על התפתחות האנתרופולוגיה. איתנו דוקטור אורית אבואב, מי שחיברה את הספר הזה על התפתחות הדיסציפלינה, קרוב אצל אחרים, וגם דוקטור לירון שני, אחד הצעירים של המקצוע, למעשה הצטרף למחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטה העברית רק השנה. אז אני שמח לארח אתכם, ואני מוביל מעביר לכם את שרביט הניצוח על המפגש היום. לירון, בבקשה. תודה רבה דוד, תודה רבה על ההזמנה, ואני לפני שנעבור לדבר על אורית ועל האנתרופולוגיה, אני רוצה להגיד איזושהי מילה לדוד, ולהודות לו על כל המהלכים שהוא עושה, שעוד בהיותי סטודנט באוניברסיטה העברית, תמיד שימשו לי איזושהי דוגמה ומופת לאיך כשאני אקדמאי ואני באוניברסיטה, ככה אני רוצה להיות, שבנוסף למחקר ולכל המוזה, גם לעשות הרבה מאוד מעבר ולתרום לקהילה, אז באמת המון תודה, כל המפעלים שאתה עושה, זה באמת מרשים ומעורר השראה. ואני רוצה מאוד שמח להציג היום את אורית אבואב, שתדבר על ההיסטוריה וההווה ואולי על העתיד של האנתרופולוגיה בישראל. ועל אורית אני שמעתי בתור סטודנט בהתחלה כשם של מישהי שכתבה מאמר, שעד היום אני חושב שמופיע בהרבה מבואות לאנתרופולוגיה, על חתונת אדמים, מתנות חפץ של חפץ וכסף בחתונה ישראלית, שזה אחד המחקרים שאורית עשתה, ומופיע גם בספר אנתרופולוגיה מקומית, אולי אחד הספרים הראשונים, או בוודאי הספר הראשון בעברית שאיגד מחקרים אנתרופולוגיים בעברית, ואורית הייתה בין האורחות של הספר הזה. ההיכרות יותר מאוחרת שלי הייתה עם אורית כשאני הפכתי להיות מזכיר האגודה האנתרופולוגית, ואורית הייתה יושבת ראש, מה שהיום נקרא נשיאת האגודה, ואורית אימצה אותי והפכה אותי לחלק מהמשפחה שלה, ולאט לאט נחשפתי לזה שאורית, מעבר לזה שהיא גם כותבת את ההיסטוריה של האנתרופולוגיה, היא באמת הייתה גם חלק גדול מהצמתים של האנתרופולוגיה הישראלית, היא הייתה אחת הסטודנטיות הראשונות לאנתרופולוגיה באוניברסיטה העברית, הייתה מזכירת האגודה האנתרופולוגית הראשונה, והיום היא מרצה בכירה בגמלאות במכללת בית ברל, עשתה גם את הדוקטורט, מאוחר יותר עשתה אותו באוניברסיטה העברית, שבו היא חקרה ולמדה על ההיסטוריה של האנתרופולוגיה הישראלית, בעצם עשתה מחקר על השבט שלה, וגם ראיינה הרבה מאוד מהאנתרופולוגים, וגם עברה על הרבה מאוד פרוטוקולים של האגודה, ועוד הרבה מאוד חקרה, הרבה מאוד את ההיסטוריה אחורה, והיא תציג לנו בטח דברים כאלה. זאת אומרת, הספר שלה, שאני ממליץ לכולם לקרוא אותו, קרוב אצל האחרים, באמת מהווה איזשהו פתח או איזשהו מבוא לתוך העולם האנתרופולוגי הישראלי, והספר הזה וגם ישראל האנתרופולוגיה המקומית תורגמו שניהם גם לאנגלית, ואני מאוד אשמח לשמוע עכשיו את ההרצאה של אורית. אז אורית, הבמה שלך, אנחנו ניקח שאלות אחר כך, אבל מי שרוצה יכול לרשום דברים גם בצ'אט, ואנחנו בהמשך אנחנו ננסה גם להתייחס לזה. אז אורית, בבקשה, בוא ננסה לשים את המצגת. רואים אותה? לא. אני רואה אותה. אנחנו לא, צריכה לשתף אותה. עכשיו? עכשיו מצוין. יופי. אז תודה רבה לירון.
קודם כל אני רוצה להודות לדוד, ואנחנו לא הכרנו, אבל אני עוקבת אחריך, אחרי הפעילויות הנהדרות שאתה עושה לקידום הקריירות, או את הקידום ניהול הקריירות של סטודנטים לתארים מתקדמים, ואני אקנה בהם, הלוואי בזמני הייתה פעילות כזאת שהייתה עוזרת להם להתכוון. זה נורא מתרגשת לראות כמה מבחירי האנתרופולוגיה הישראלית, שהם היו גם נשואי מחקרי, אבל הם גם אחראים לכך שהאנתרופולוגיה בארץ היא מה שהיא היום. וללירון, אני מודה לך שהסכמת להנחות. אני מצפה שתררים לי להנחתה, ואני, שנינו נראה אחד מהשני נחת. אני, ואת מאיה מלצר גבע, שעברה איתי את כל המסלול, כמו שלירון אמר, מהשיעור הראשון במבוא לאנתרופולוגיה בתחילת שנות ה-70, ואנחנו חברות בלב ובנפש עד היום. אני רוצה להגיד כמה דברים על מה שאני הולכת לדבר. באופן כללי, השיחה הזאת נקראת אנתרופולוגיה ישראלית בבית, אבל הבית זה בעצם, הנושא הבית הוא רק ציר אחד שעל פיו אני ארצה לבנות את ההיסטוריה של האנתרופולוגיה בארץ, ואני אתחיל דווקא בדימוי רחוק. זה בערך הדימוי השגור של היחסים או המיצוב שבין האנתרופולוג או האנתרופולוגית והנחקרים. אתם רואים כאן שתי תמונות, אך הימנית רואים בה את אבנס פריצ'ארד, בריטי שחקר באפריקה, ומסביבו הנייטיבס שעומדים, מקיפים אותו. ומשמאל אתם רואים את מרגרט מיד בחברת נחקרות, או בניו גינאה או בסמואה. וככה בעצם רוב האנשים שלא כל כך שייכים לחברת האדם, ואני אגלה לכם אחר כך מה זה, לפרויקט חברת האדם, ככה הם בעצם מדמים את האנתרופולוגיה, ואני חושבת שהדימוי הזה שגור עד היום. אבל אם אני אראה לכם את הדמויות האלה פה, אז אני אשאל אתכם, האם פה, בסיטואציה הזו, זו תמונה שצולמה לפני כמה שבועות, אתם תוכלו להבחין מי החוקר ומי הנחקרים. עכשיו, כיוון שלירון גילה כבר שאני עשיתי מחקר על האנתרופולוגים בארץ, אז אתם בטח יכולים לדעת, אבל אם מישהו תמים היה מסתכל על זה, אני מניחה שהוא לא יכול היה לנחש מי החוקרת ומי הנחקרים. ואני רוצה להתחיל בסיפור כמו שעושה כל אנתרופולוג טוב. לפני כמה שנים הייתי בסיור של חברי סגל במכללה שלי, מכללת בית ברל, והסיור היה בדרום, הגענו למוזיאון ג'ון אלון, למוזיאון לתרבות הבדואים בנגב, ומי שהדריך אותנו את כל הסיור הזה היה חבר סגל במכללה. וכמו שמקובל בסיור, רואים קודם את התצוגה ואחר כך נכנסים לאוהל אירוח, שבו יושב אלי, כפי שאתם יכולים לראות פה, הוא מכין את הקפה לפי כל הכללים ומוזג אותו ואחר כך מחלק לכולם. ובעודו מכין את הקפה, המדריך מהמכללה, שהוא יהודי, התחיל לספר על הבדואים, ואז אלי קטע אותו ואמר לו, תעזוב, אני אספר לך מה זה מחקר על אנתרופולוג, הוא לא אמר אנתרופולוג אולי, אבל אני אספר לכם על הבדואים. ואז אתם יכולים לקרוא, אני אקריא את זה מהר, וזה הסיפור של אלי. באחד משווי הבדואים בסיני התארח אנתרופולוג בעולו של בדואי ידוע מכובד. בעודם מדברים נשמע מבחוץ דינדון פעמון, שאל האנתרופולוג את הבדואי לפשר הצלילים. הבדואי הסביר כי החמור שלו מסובב את אבן הרכב שבאבני הריחיים. בכל עוד נשמע דינדון, יודע הבדואי כי החמור עושה את מלאכתו. הקשה האנתרופולוג, ואולי החמור מנענע את ראשו לצדדים ואינו עובד כלל, ענה הבדואי, סימן שהחמור הוא אנתרופולוג. ופה אני חושבת שאפשר לראות איזה שהם רמזים לדיון שלי, שהוא מדבר בעצם על היחסים בין החוקר ובין הנחקרים. עכשיו, כאשר חשבתי לעשות איזשהו מבחן של האם כשאנחנו מדברים על הבית באנתרופולוגיה, על מה אנחנו מדברים, אז הגעתי למסקנה שיש בעצם שלושה מבחנים. המבחן, אני מזכירה לכם, זה מבחן הבית, האם המחקר הוא בבית או לא.
מבחן הגיאוגרפי, כלומר כמה החוקר קרוב או רחוק משדה המחקר שלו, מתכוונת למושבו הקבוע, לא לעבודת השדה שיוצא אליה. המבחן השני זה מבחן הזהות של האתנית. האם החוקר הוא יליד, שאותה קבוצה שהוא חוקר, האם זהותו קרובה או רחקה לזהות האתנית של הנחקרים. המבחן השלישי זה מבחן הסטטוס החברתי או המגדר או מאפיינים חברתיים אחרים. האם החוקר דומה במעמדה חוקרת ובמינה לנחקרים או לנחקרות? ואני משתדל לענות על השאלות האלה אחר כך כאשר אני אגיע לדיון יותר מעמיק בבית בישראל. אבל לפני זה אני התאפקתי כי לירון הזהיר אותי שזה מה שאני צריכה לעשות, ולא הרחבתי על ההיסטוריה המאוד עתיקה של האנתרופולוגיה בארץ והניסיונות להכניס אותו בכלל לאקדמיה, אבל בכל זאת אני רוצה להזכיר דמות אחת, זה אריך בראואר, והוא אפיין בתקופה ארוכה את זהותם של החוקרים האנתרופולוגים בארץ. הוא חי כאן בסוף שנות ה-20 ושנות ה-30, הגיע מגרמניה, שושם הוא למד אתנוגרפיה, אנתרופולוגיה, וחקר מביתו ברחוב אלפסי 32, יהודים שישבו בסילואן, כפר השילוח, יהודים בוחרים שישבו בשכונת הבוחרים, אבל הם די נפנפו אותו, כי הם הרגישו באיזושהי מובן עליונים כלפיו, עליו, ואת הקורדים שהתגוררו בנחלאות. אז תראו מה המרחק שהוא היה צריך ללכת בבוקר או אחר הצהריים ממקום מגוריו למקום מחקרו, אבל בוודאי שההבדל בין זהותו האתנית לזהותם האתנית היה גדול. פה אני מדלגת על קטע מסרט שרציתי להראות לכם על בראואר, אבל רק תדעו שהוא קיים, ומי שרוצה יפתח אותו ביוטיוב, זה נקרא המזוודה של אריך. אוי. בכל זאת זה הופעל. לא שומעים את הסרט, אז או שתעצרי... אוקיי, אז אני מעבירה אותו, אני מעבירה הלאה. אוקיי, אז עכשיו אני אתחיל בעצם לדבר על ההיסטוריה היותר קרובה, שגם אם עברו איזה 70 שנה, על הניסיונות שלה להיכנס לאוניברסיטה העברית, האוניברסיטה היחידה שהייתה אז בארץ, היה לה בעיות להיכנס, ורק בעצם בתחילת שנות ה-70 היא נכנסה מהדלת הראשית להיות חברה או שותפה למחלקה לסוציולוגיה. אז לא הכירו כל כך את האנתרופולוגיה, וגם היה ערבוב של מושגים. באירופה האנתרופולוגיה בראשה הייתה מחקר של ההיבטים הפיזיים של האדם, לא התרבותיים. המחקר התרבותי נקרא אתנולוגיה. בארצות הברית זה היה קצת שונה, אבל עיקר ההתייחסות של של האוניברסיטה העברית הייתה כלפי אירופה, או בעיקר גרמניה. אז גויטיין, שהיה חוקר יהודי המזרח, אבל היסטוריון חברתי, אפשר לקרוא לו, הוא שואל מה זה בכלל האנתרופולוגיה, זה בתוך איזשהו דיון שהיה, אם זה בכלל מקצוע מדעי, כי בעצם כשאנחנו מסתכלים לתוכן שלה, האנתרופולוגיה, אז הוא מקיף את כל ידיעת האדם, ולכן קשה לראות בדיסציפלינה מדעית, משום שהיא למעשה כוללת את הפקולטה למדעי הרוח על כל ענפיה, והייתי גם אומרת מדעי החברה כמובן. וגם באוניברסיטה לא היה כל כך מקום מבחינת המיקום של האנתרופולוגיה, היו כמה מכונים שאולי הייתה יכולה להיכנס, אבל לא ניכנס לזה, אבל זה לא התממש. על יחד עם זאת הייתה הכרה כל הזמן בחשיבות של התיעוד האתנוגרפי של עדות ישראל, ואני אזכיר כאן כמה שמות, אותו בראואר שהזכרתי קודם, גויטן גם הוא עשה מחקר על יהודי תימן, פתאי שהוא היה אחד, בעצם שני יחד עם בראואר למחקר אנתרופולוגי, כתב גם ספר על המבוא לאנתרופולוגיה, גם ארתור רופין התעניין בעיקר בחלוקה הגזעית של היהודים, וכמובן יצחק בן צבי. עכשיו בשנות ה-50 אנחנו רואים שחל איזשהו מפנה, שהתחיל השיח הרציני יותר על החשיבות של המחקר האנתרופולוגי,
אבל עדיין זה כמובן לא הביא לכניסה שלה לאוניברסיטה. אחת הסיבות הייתה ההתנגדות הנחרצת של שמואל נוח אייזנשטט, שהיה אז סוציולוג הבכיר וממשיכו של בובר, והוא היה הדמות הכי משפיעה בסוציולוגיה של אותה תקופה. ומכל מיני סיבות, וחלק מהן משום שהוא ראה באנתרופולוגיה, איזשהו סוג של דיסציפלינה שיכולה להיות רק דיסציפלינה לוואי, משרתת את הסוציולוגיה. הוא כתב על זה גם שני מאמרים, למה האנתרופולוגיה בעיניו לא יכולה לעמוד בפני עצמה באוניברסיטה, וגם היה קושי לאתר מועמדים מתאימים. אבל הגברת הזאת, פיליס פלגי, בכל זאת הצליחה להיכנס לממשלה, בתור אנתרופולוגית שמתמחה בבריאות הנפש, ובמשרד הבריאות היו לה מהלכים, והיא באמת ניסתה לעשות מה שהיום אנחנו קוראים אנתרופולוגיה יישומית, ולתת הרבה תשומות על האופן שבו קולטים עולים. היא גם הביאה את מרגרט מיד לארץ שתיתן גם היא תשומתה. חוץ מזה היה מחוץ לאקדמיה מחקר על הקיבוס, כפי שקרא לו בובר, ניסוי חברתי שטרם נכשל, בעיקר על ידי אנתרופולוגים אמריקאים, ספיירו, דיאמון ורוזנפלד, אבל גם הם, חוץ מרוזנפלד, איש גם לא נשאר כאן בארץ להיות אנתרופולוג שייכנס לסגל. הלאה. בשנות ה-60, במחלקה להתיישבות של הסוכנות, הייתה יחידה למחקר חברתי, הייתה תקופה שעמד אלכס ויינגרוד, שאתם רואים את תמונתו כאן, ועמד בראשה, הוא אנתרופולוג, ובעצם אחד המאזינים המשתתפים פה לשיח הזה זה משה שוקט, שהיה חלק חשוב מאוד מהפרויקט הזה. גייסו סוציולוגים, כמה סוציולוגים, שישמשו כחוקרים חברתיים לפתור בעיות חברתיות במושב זה או במושב אחר, מדוע אנשי מושב מסוים הם מנודים על ידי סביבתם, למה אין, מושב מסוים מתפרק מבחינה חברתית או כושל כלכלית, והם הגיעו ליישובים האלה ועשו למעשה עבודת שדה אנתרופולוגית. והניסיון הזה, זה בעצם היה פתח להכניס תפיסה אנתרופולוגית של מחקר של קהילות קטנות במושגים שהיום אנחנו רואים במושגים סוציולוגיים, אבל גם אנתרופולוגיים. כמו כן, האנתרופולוגים נתפסו כמומחים לאחרים, והתפיסה הייתה שעולים בעיקר מיהודי המזרח, הם האחרים, האחרים של מי? של הממסד השלטוני כאן, ושל הוותיקים. האשכנזים, ראו בהם בעצם כלי או אפשרות לגייס אותם לתרומה לפרויקטים של בינוי אומה, לבניית חברה חדשה, למודרניזציה, ועלתה השאלה ועולה גם עד עכשיו באיזה מידה ההזדהות שלהם עם הפרויקטים האלה הייתה לא מספיק ביקורתית לגבי אותה תקופה, אני מנסחת את זה נורא בזהירות, יכול להיות שאחר כך נדבר על זה יותר בהרחבה. אבל מה שבעצם הוביל למפנה משמעותי, זה דווקא כסף שהגיע מבחוץ. כמו שאורי כהן באחת ההרצאות הראשונות, עמד על זה שבעצם האוניברסיטה העברית הייתה אוניברסיטה של העם היהודי תקופה ארוכה. ואני מתייחסת לפרויקט שממן 10 עבודות דוקטור אנתרופולוגיות בישראל, המממן היה סר סידני ברנשטיין, יהודי עמיד מאוד בבריטניה, שאחר כך הקים את ערוץ גרנדה, וערוץ הטלוויזיה, והוא כמעשה ציוני מימן את עבודות הדוקטור האלה, מי שניהל בפועל את הפרויקט היה פרופסור מקס גלקמן, יהודי יליד וגדל בדרום אפריקה, אבל אחר כך הוא עבר לאוניברסיטת מנצ'סטר ועמד בראשה המחלקה לאנתרופולוגיה שנים רבות. בכל התמונות שחיפשתי עליו ראיתי את הציטוט הזה, הוא לא קשור לנושא שלנו, אבל סתם רציתי שתכירו אותו, כי כנראה זה מאוד חשוב. הערכה שלו לגבי מדע.
העבודות הדוקטור האלה בוצעו על ידי יהודים, חלקם ישראלים, כמו למשל, אותם סוציולוגים שהיו בפרויקט של הסוכנות ועברו למנצ'סטר לעשות את הדוקטורט בהדרכה של מקס גלקמן. מי שעמד בראש הפרויקט בפועל בארץ זה היה עמנואל מרקס, שגם הוא נמצא איתנו, ובהנחיה מרחוק של גלקמן וביצוע בפועל של המחקרים כאן בארץ, הקבוצה הזאת פרצה פריצת דרך גם במחקר האנתרופולוגי, אבל גם אחר כך היוותה בעצם את התשתית לסגל של המחלקות השונות לאנתרופולוגיה באוניברסיטאות השונות. הם עבדו בעיקר במושבים, בעיירי פיתוח, בנמל אשדוד למשל. הנה עמנואל, דון אנדלמן היה חבר סגל באוניברסיטה העברית שנים, משה איתנו ושלמה דשן זיכרונו לברכה. שהיו שניהם באוניברסיטת, שלושתם באוניברסיטת תל אביב. בשנות ה-70 האנתרופולוגיה מתבססת באוניברסיטאות, כפי שאמרתי, בחיפה, בבן גוריון, בתל אביב, והורחבו גם תחומי המחקר. אני הבאתי פה איזו דוגמה קטנה מעולה חדש שקראו לו ארווי גולדברג, שחקר את יהודי לוב, ופה יש לו מאמר מאוד ידוע על המימונה, ויליד הארץ יורם בילו, שהיה תלמיד של הרווי, שחקר עלייה לרגל לקברות צדיקים. אבל שני הדגמים האלה היו הדגמים העיקריים של אנשי הסגל באוניברסיטה. נושאי המחקר, תכף אני אעמוד עליהם, אבל אני רוצה להגיד משהו על האנתרופולוגים העולים שחוקרים עולים. אז כמובן שבתוך הסיטואציה הזאת ששניהם נמצאים בה, יש להם התבוננות אמפתית ודמיון בחוויה של הגירה, וחלק מהמשיכה לנושא של מחקר של יהודים, בעיקר יהודי המזרח, או העולים החדשים מהמזרח, זה הייתה משיכה להכיר יהודים אחרים. החוקר הוא יהודי מסוג אחד, הוא מגלה איזושהי הזדהות עם יהודים אחרים, שגם הם עלו, והוא מעוניין גם בחקירתם. אבל באותה תקופה היה היעדר מודעות להבדלי המעמד, הכוח ואי השוויון שבין החוקר באוניברסיטה לבין עולה חדש באיזשהו מושב שהגיע לשם לא מרצונו. אז אנחנו מדברים על עלייה בביקוש להשכלה גבוהה באותם שנים, ולכן גם מתפתח צורך במקצועות חדשים, נקרא לזה ככה, להיכנס לתוך שדרת הממשל הציבורי, וזה יכול להיות גם כלכלנים ופסיכולוגים ואנשי חינוך וגם אנתרופולוגים. ישנה ריטוריקה של פלורליזם תרבותי, לא מדברים רק על כור היתוך, מדברים כבר גם על הניסיון לשמר תרבויות ואת האיכות של כל אחת מהן. בחיפה מתפתחת אנתרופולוגיה מעניינת שהיא בדגם אמריקאי של ארבעת השדות, שזה שילוב של אנתרופולוגיה פיזית, תרבותית, ארכיאולוגיה ובלשנות. הסיבה לכך היא כנראה מחקר האינדיאני בארצות הברית שכלל את כל השדות האלה. ובבאר שבע אנחנו מוצאים את מדעי ההתנהגות, שזה שילוב של אנתרופולוגיה, סוציולוגיה ופסיכולוגיה. בתוך ההתרחבות הזאת של אנתרופולוגיה, יש איזשהו מעבר ממחקר האחר למחקר האנחנו. כשאני אומרת אחר, הכוונה היא לריחוק זהותי, מעמדי, ואפילו לפעמים גיאוגרפי, שבין החוקר לבין נחקריו, בעוד שכל העולם מתחיל תהליך של התובנה שהאנתרופולוגיה היא כלי מצוין לחקור גם את הדומים לך, לא רק את הרחוקים. וגם בארץ זה הגיע כמובן. גם התפתחו מתודולוגיות חדשות של כתיבה נרטיבית, של מחקר של טקסטים, ובחיפה דווקא שוב הם הולכים בכיוון קצת אחר, ודווקא מעודדים לעשות מחקר מחוץ לבית, מחקר בחול. אני אתן לכם רק כמה דוגמאות. מייקל סולטמן שחקר באפריקה ובעוד הרבה מקומות בעולם, ונורית בר דוד, שעשתה את הדוקטורט שלה על לקטים ציידים בהודו, וציפי עברי יותר מאוחר שעשתה עבודת שדה ביפן. בכלל, יפן הייתה איזושהי שדה מחקר אהוב על ידי ישראלים יחסית, כי היו לפחות שלושה חוקרים, ציפי, אופרה גולדשטיין גדעוני ואייל בן ארי, שחקרו בה.
גם המעבר התיאורטי מגלקמן לגירץ, גירץ בעצם, אז אני אגיד משהו על כל אחד מהם, גלקמן יותר מדגיש את ההתבוננות על מבנה והיחסים החברתיים, חלוקת הכוח, גירץ, קליפורד גירץ, שהיה מאור אנתרופולוגי באמריקה בשנות ה-80, הדגיש דווקא את ההתבוננות על תרבות, על פרשנות ועל טקסטים, אני עוברת על זה מהר כי אין לנו זמן ואפשרות להיכנס לזה, אבל המחקר של אנחנו הביא למחקרים על תיירות, אריק כהן למשל, על צבא, אייל בן ארי ועוד כמה חוקרים, מוזיאונים, כמה דמויות, שאני תכף אראה לכם אותם, הנה את תמר קטריאל שחקרה מוזיאונים, ובכלל אנתרופולוגיה לשונית, הספר של המילות מפתח מדבר על כאן ועכשיו ועל אנחנו, חיים חזן שחקר אמנם זקנים באמריקה, אבל כשהגיע לארץ הנושא של הזקנה היה מאוד, מאוד קידם אותו, אייל בן ארי שחקר, כפי שאמרתי, צבא, וגוף, אנתרופולוגיה של הגוף, כל הנושא של דתיות ודתלשיות, חתונה, ועולים מאתיופיה, וזה היה ברור שיפנו לאנתרופולוגים, היה ברור לא שזה כך צריך להיות, אבל היה ברור שיפנו לאנתרופולוגים בתור המומחים לאחר, לחקור את עולי אתיופיה, בעוד שהעולים מחבר העמים, היו להם, הייתה פנייה לסוציולוגים לחקור אותם, את ההבדל ביניהם, אנחנו כולנו מבינים, והנה אני אראה לכם שלוש חוקרות בולטות של יהודי אתיופיה, מתחת להם יש את הספרים שהם הוציאו, ויש כמובן עוד. בכלל, בכל המצגת הזאת אני מביאה דוגמאות, ואני בטוחה שיש עוד רבים אחרים שטובים לא פחות, אבל אני לא יכולה לספר על כולם. משנות ה-2000 אנחנו רואים ששדות המחקר מתרחבים, קודם כל שוכחים את עניין העדות, זה לא, זה כבר לא אישו לחקור איזושהי עדה, או זה הרבה פחות גם קהילות של התיישבות, כמו קיבוץ או מושב, אנחנו כבר רואים שחוקרים נושאי חתך, כמו נושאים בתחום של גידול ילדים והנקה, השתלת איברים, הפריות מלאכותיות, אוכל ואכילה, דברים שקשורים בגוף, בבריאות. אנחנו רואים גם מחקר על זיכרון וזיכרון קולקטיבי, למשל המוזיאונים הוא אחד מהם, הרבה מחקר שהוא תפיסת עולם פמיניסטית שמתמקד בנשים, וחלקם גם בנשים מוחלשות, שהופכת בעצם לאנתרופולוגיה אקטיביסטית. פלסטינים שנחקרים, אם בעבר הם נחקרו על ידי יהודים, נחקרים גם על ידי יהודים, גם על ידי פלסטינים, תהליכים שקשורים בדת, בטקסים לאומיים. אני אוסיף רק את השיח התרפויטי כנושא למחקר, תיירות, משפט, ואנחנו מתקדמים הלאה ורואים שיש יותר מחקרים בתחום של סביבה, יחסי אדם טבע, אדם חיה, אדם חפץ. כל זה קורה משנות ה-2000 ואילך. עכשיו לקחתי, תעברו על זה שנייה, את הנושאים של ספרים, מחקרים לדוקטורט ומאמרים שהופיעו בדף הפייסבוק של אנתרופולוגיה בישראל שנקרא בחברת האדם בחודש האחרון. תראו איזה מגוון של נושאים אנחנו מדברים, וגם על הנושאים האלה ברור שרלוונטית השאלה מה מתוכם זה נושאים בבית ומה לא. אם אנחנו שואלים על ריקוד, אותה גברת שחקרה ריקוד, האם היא בעצמה רקדנית והאם זה משנה על ממתינים בדרכם, למשל על המסע של זרע ביתה ישראל מאתיופיה, זאת רבית כהן תלמי שהיא לא אתיופית וכו' וכו'. עכשיו, אם אני מסכם בשתי דקות את המאפיינים של הגישות המרכזיות באנתרופולוגיה, אנתרופולוגיה, כפי שאמר לי פעם דני רבינוביץ', אנתרופולוגיה צריכה להיות אנתרופולוגיה ביקורתית, היא צריכה לחשוף את מבנה הכוח, את מנגנוני הייצוג, את הסדר החברתי, ובלי ההתבוננות הזאת היא חסרת ערך. זו דעתו, אבל אני
אני משכפלת אותו, וגם זה משפט שלקחתי דווקא מאורי רם, סוציולוג. אנתרופולוגיה היא אנתרופולוגיה מעורבת, מחויבת, אקטיביסטים, לא כולם, אבל חלק גדול נותנים מקום לפעילות החברתית ועל ניסיון לעשות שינוי חברתי בעצם המחקר שלהם. חלק מהדיונים האנתרופולוגיים, חלק נכבד עוסקים בזהויות והבנייתם, אנחנו מדברים על מוחלשים כהבנייה של זהות, לא על חלשים, ועל מחוזקים כהבנייה של זהות, והרבה כותבים על הקשר שבין מעשי המחקר, הפרשנות, הכתיבה וכו', זאת ראייה רפלקסיבית מובהקת. אז אני לא אחזור עכשיו שוב על השלבים במחקר, אבל אני רוצה להגיע לאתגרי המחקר בבית. עכשיו, דיברנו קודם על מבחני הבית, עכשיו אני אחזור על הבית. אז בעצם האנתרופולוגים שחוקרים את המחקר בבית שואלים כמה שאלות. אחת מהן, הראשונות עוסקות בשאלה בעצם מה בין אמיק ואתיק. אנתרופולוגים שבינינו מכירים את המושגים האלה, והכוונה היא להבדל שבין הפרשנות של החוקרים לבין הפרשנות של הנחקרים. כאשר אנחנו עושים מחקר בבית, האם הפרשנויות האלה הן בעצם מתנקזות זו אל זו, ומה בין המוכר והזר? אנחנו כולנו מכירים את המשפט הידוע של ויקטור טרנר, שהאנתרופולוגיה, החצי השני שלה, זה שהאנתרופולוגיה הופכת את המוכר והידוע לזר ומוזר. אז האם האנתרופולוגיה בבית באמת מצליחה לעשות את זה? איך, השאלה אחרת, איך ניתן לבדוק שאלה מחקרית בתנאים של קרבה מקסימלית, כאשר אני מאוד מאוד קרובה, קשה לי לראות. ואם הקרבה הזאת היא בעצם מסמת והופכת את הגוון מאליו לדבר העיקרי, מבלי שתהיה איזושהי שאלה על המובן מאליו. שאלות נוספות זה מה המגבלות האתיות במחקר בחברה שלך, מה טיב יחסי הכוח שבין החוקר לנחקרים בהקשר הביתי, ואצלי זו הייתה שאלה מאוד מהותית במחקר שעשיתי. אז איך מתמודדים עם זה? כמובן שכדי להתמודד עם המובן מאליו צריך הזרה. והשתמשתי פה בביטוי של הכוח מגירץ, הוא דיבר על התרבות, מהי תרבות, אני מדברת על העזרה כדי לחלץ מקורי הקווי שאנו טובים לעצמנו באמצעות הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, על עצמנו. זאת אומרת, צריך לקחת איזושהי צעידה מלאכותית הצידה, למעלה, למטה, ולשאול כל הזמן את השאלות של למה, מתי, איך, כמה, מי, ואני זוכרת שזה העסיק אותי, כל הזמן, כשראיתי משהו ואמרתי, רגע, זה, לי זה מובן מאליו, אבל בואו נשאל את זה כסימן שאלה. אחת הדרכים זה פשוט להשתמש באמצעים, במושגים דיסציפלינריים, כדי לדבר על התובנות. כשלמדתי סוציולוגיה, אז היה ספר שנקרא פגישה עם סוציולוגיה של ברגר. אם אני לא טועה, פיטר ברגר, והוא התמודד שם עם הטענה שסוציולוגיה היא בסך הכל מילון, שכולנו חווים את, את חוויות החיים החברתיים, כל אחד מאיתנו, אבל סוציולוגיה נותנת להם שמות, מושגים דיסציפלינריים. אז האם כדי שנוכל לצאת מהמובן מאליו, אנחנו בעצם מפרשים תופעות באמצעות מושגים דיסציפלינריים. שאלה אחרת שנוגעת לאנתרופולוגיה בבית זה עניין האנונימיות ועניין של הסוואת הנחקרים. כשאתה עושה מחקר שאת בטוח שהנחקרים לא יגיעו מעולם לקרוא אותו, אתה יכול להרשות לעצמך לדבר בצורה חופשית על אנשים, על מקומות, אבל בארץ המחקר, רוב המחקר הוא מחקר שבסופו של דבר חלקו לפחות מגיע אל הנחקרים. וכשאני הייתי סטודנטית לאנתרופולוגיה, אז למדתי על עיירה צפונית שקראו לה צפונית, ויישוב שנקרא רוממה, וזה היה ברור שזה שמות קוד, ויש פה אנשים שיודעים במה מדובר, ואני הייתי צריכה להתלבט עם עצמי לגבי שאלות של הסוואה. אז כשאני עושה מחקר של אנתרופולוגים עכשיו, שחיים עכשיו, חוץ מהמחקר ההיסטורי, 50 אנתרופולוגים היו
מוראיינים שלי, לצורך המחקר על ההיסטוריה של האנתרופולוגיה. הקהילה שלנו נורא קטנה, ואם הייתי נותנת רק כמה סימני זיהוי, אז כולם היו מוכרים את כולם. אז החלטתי, במקום להסוות אותם, פשוט להגיד מיהם, וזה דורש איזשהו מחיר. והמחיר שאני אדבר עליו, אני תכף אתייחס לו. אליו. שאלה נוספת זה כשאנחנו עושים אנתרופולוגיה בבית, אנחנו בעצם עומדים בעמדת כוח מאוד מיוחדת כלפי הנחקרים שלנו. אני למשל, הנחקרים שלי היו המדריך שלי, ארווי גולדברג, ואחר כך גם אייל בן ארי. היה לי בוועדה מלווה אלכס ויינגרוד. השופטים שלי היו גם כן שופטים שהיו, אחר כך נודע לי, הם חלק מה... מוראיינים שלי, אז אני תלויה בהם. אני גם לפעמים עיוורת מלראות בעצם את היחסים בתוך האקדמיה והפוליטיקה של האקדמיה מנקודת ראותה, למרות שניסיתי למצוא בכל זאת כמה, לחלץ מהם כמה אמירות שיכולות להבהיר מהי נקודת ראותם. והעניין הזה הוא לא היה פשוט, כבר מההתחלה אמרו לי כמה אנשים, גם מחוץ לאקדמיה לאנתרופולוגיה, וגם אפילו אלכס עצמו שאל אותי אם זה לא תהיה בעיה, שהוא יהיה גם הסוגיית של המחקר וגם הוא בוועדה מלווה. אבל אולי אישית, בגלל שלא הייתי חברת סגל באוניברסיטה, הייתה לי עמדה קצת שולית, לא התחרתי מאף אחד על המשרות, ו... יכול להיות שזה נתן לי גם איזושהי אפשרות להסתכל או להיות יותר פתוחה לגבי נושאים קצת יותר עדינים. אז זה הספר שהצגתם מקודם, שזה ספר שפורסם בעברית על הדוקטורט. אני רוצה להראות לכם את הספר באנגלית, לא יודעת כמה רואים. זה הפוך או לא? רואים את זה ישר או הפוך? רואים את זה. בסדר גמור. בהוצאת Wayne State University Press, זה ספר דומה מאוד לעברית, אבל יצא באנגלית, וראיתי לא מזמן ציטוט של רוברט קאפה, צלם הידוע. אם התלונות שלך אינן טובות דיין, סימן שלא צילמת מספיק קרוב. אני לא יודעת, אני שם את זה כסימן שאלה, האם זה באמת גם מייצג את הקרבה הנחוצה לגבי מחקר טוב. עוד תופעה שאני רוצה לדבר עליה כעל אנתרופולוגיה בבית, זה בעצם, אתם זוכרים, את חוקרי יהודי המזרח, ביניהם גם משה שקד למשל, שחקר את יהודי מרוקו. הנה אנחנו מוצאים בשנים האחרונות את אנדרי לוי, שחקר את הקהילה היהודית בקזבלנקה, שזה עיר הולדתו, או את ערף... אבו רביה, שהוא בדואי, שחקר את הבדואים של הנגב, אז אנחנו יכולים כבר לדבר בארץ, לא מעט על אנתרופולוגים שהם בעצם ילידים, כמו במושגים הקודמים שדיברו על מבחני הבית. עכשיו אנחנו עוד, יש לנו קצת בעיות של מי שעושה מחקר בבית, מה יקרה כשהם יקראו מה שאנחנו כותבים, זה ספר שנכתב מזמן, אני לא זוכרת בדיוק את השנה, זה לא משהו חדש, אז אני מצאתי שעשיתי בעצם שתי פשרות. אחת, אני צמצמתי את הביקורתיות שלי למידה שיכולתי לחיות איתה. עשיתי עוד פעולה שאני, כאשר היה לי למשל איזשהו תיאור קצת מורכב של יחסים באחת האוניברסיטאות בין שתי יחידות נגיד, או בתוך המחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה, נתתי לנציגים של כל אחת מה, נקרא לזה, היחידות השונות זו מזו, בעיקר באופן תיאורטי, כאילו, על נושאים תיאורטיים, לקרוא את מה שכתבתי, ושניהם הניחו את ידם על הכתיבה שלי, זאת אומרת, הם הסכימו עם מה שאני כותבת, וככה הייתה לי הרגשה שאני יכולה איכשהו למתן את הבעייתיות שבזה, או את הביקורתיות שבזה, היו, ועוד, אני כתבתי אמנות מחשיפה, והתכוונתי לשתי פרשיות שהעסיקו מאוד את המחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה, בתקופה שממש היה לקראת סוף הכתיבת הדוקטורט. אחת נגעה יחסי מרות בין מדריך לבין מודרכות שלו, והשנייה נגעה למידת האמינות של
נמצאים אנתרופולוגים של חברת סגל אחרת. אני רק רמזתי על זה, לא נכנסתי לתוך העניין. אני חושבת שזה היה הפתרון שלי, שהוא היה מספיק טוב בשביל, לא, בשביל לחיות איתו. עוד צורות של התמודדות, זה אנחנו מדברים בצורת כתיבה, אנחנו רוצה להתייחס לצורת כתיבה שהיא מרבה בציטוטים, היא נותנת קול חזק יותר, מהדהדת את קולם של הנחקרים, לפעמים אפילו הופכים את הנחקרים לחלק מה... בעלויות על הכתיבה, זאת אומרת, הם הופכים ממש להיות שותפים, כותב שותף, בארץ אני לא מכירה דוגמה כזאת, יכול להיות שיש, וכתיבה נרטיבית שנותנת בעצם שוב למדהדת חזק את קולם של הנחקרים. ועוד אסטרטגיה לדעתי, שהיא גם בכדי להתמודד עם האנתרופולוגיה בבית, זה פרסום בעברית. אז אני לוקחת כדוגמה את תמר אל אור, ש... שלושה ספרים שלה, די מהתחלת הקריירה, יצאו קודם כל בעברית. נכון שהיא כתבה גם באנגלית מחקרים שהם חשובים לקידום שלה בתוך כתבי עת שונים, בעיקר אמריקאים, כי זה המקום שבו צריך לפרסם כדי להתקדם, אבל היה לה מראש איזה צורך והנחת יסוד שהיא רוצה לדבר אל האנשים שאותה מחקרה. עוד דרך זה, שהזכרתי קודם, זה הרפלקסיביות. החוקר מצהיר על מצובו, על מישהו, מאיפה ולמה הוא בא למחקר, מה עמדתו, מה הזהויות שלו. אני עשיתי את זה גם, דיברתי על זה שאני אשכנזייה, אישה פריבילגית, ותיקה בארץ, פריבילגית במובן הסוציו-כלכלי, מהמשפחה שהגעתי אליה, ו... ושמתי את עצמי במקום הזה. זה נכון שרוב הנחקרים שלי היו לפחות במעמד חברתי כלכלי כמו שלי, או כמו המשפחה שבאתי ממנה, ואני אפילו הייתי קוראת לזה שעשיתי מחקר אל על, זאת אומרת, לא, הנחקרים הם מעליי ולא מתחתיי, אבל שמתי את זה על השולחן. ואני מביאה פה איזה ציטוט נוסף של פנינה מוצפי הלר, שכתבה מאמר עליה כחוקרת מזרחית. אלכס ויינגרוד עצמו, היה לו כמה התייחסויות רפלקסיביות לאופן שבו הוא מצא, ומשה שוקד שכתב מאמר די משמעות, די חשוב, לפחות כשאני ראיתי שמשתמשים בו הרבה במבוא לאנתרופולוגיה, בקורסים השונים, הוא בעצם אמר מה עמדתו כאנתרופולוג, ומה צריכה להיות עמדה האנתרופולוגית, מעורבות לעומת הסתכלות מבחוץ. והוא מדבר על השניות שביניהם. והדרך נוספת בכדי לדבר על האנתרופולוגיה בבית, זה להראות את הרווי גולדברג, יושב בתחילת, כשהיה קצת יותר צעיר, עם שימון גואטה, שהיה המוכר בקיוסק בגבעת רם, על יהודי יוצא לוב, על מפת טריפולי, בעצם זו היה אינפורמנט שלו, ורוב הפרסומים של הרווי היו באנגלית, משום שזאת הייתה גם דרכו היותר קלה להתבטא, וגם כי היה צריך לפרסם בחול. ולקראת שנתו ה-80, הייתה לו שאיפה לרכז את מרבית מאמריו על יהודי לוב, באנגלית, לתרגם אותם ולרכז אותם בספר אחד, שיצא לפני כמה שבועות, ואני חושבת שאחת הסיבות לכך היא הניסיון שלו להגיע לקוראים שהם בני הקהילה שלו. דיברנו על זה אפילו בצורה מאוד מפורשת. אני רוצה גם להגיד כמה דוגמאות של חוקרים שחקרו בחוץ, ואחר כך חזרו וחקרו בארץ. יצחק אילם הזל אמר לי שכאשר דיברו איתו באוניברסיטה העברית על הקריירה שלו, אחרי שחזר עם דוקטורט במחקר על אפריקה, זה שאם הוא רוצה להתקדם בארץ, כדאי שהוא יחקור גם מחקר בארץ, ואז הוא פנה למחקר של יהודי גיאורגיה באשקלון,
אייל בנרי עבר מגני הילדים ביפן לדוקטורט לצבא בישראל, פנינה מוצפי הלר חקרה בדרום אפריקה לדוקטורט, אבל היא עברה לחקור נשים בירוחם, ניר אביאלי חקר אוכל בווייטנאם וכתב מאמר על מנגל בגן העצמאות בתל אביב. אז אני רוצה עכשיו לקחת את לירון כדוגמה למחקר בבית, לראות כמה שינויים שהוא עבר. את התזה, לירון שני, כן? את התזה הוא כתב על ההתיישבות המחודשת של מפוני גוש קטיף, על הדילמה הסביבתית שקשורה ביצירת יישובים חדשים, או נקרא לזה המאבק בין הכתומים לבין הירוקים. את הדוקטורט הוא כתב על חקלאים בערבה, הוא בן לחקלאים במושב בערבה, וזה בית של הבית. ואחד המאמרים האחרונים שהוא כתב זה, איפה שיש זבובים יש אנשים, איפה שיש אנשים יש זבובים, חרקים אנשים ושאלת האתנוגרפיה הרב-מינית, המקרה של החקלאות בערבה. אז אני הייתי שמה בסימן שאלה, עד באיזה מידה ואיך הזבובים הם בעצם הבית. ועוד דבר אחד של לירון שאני עושה כבר כמה שנים כדי להפוך את האנתרופולוגיה הרבה יותר נגישה לציבור הרחב, ואני טוענת שזה גם חלק מהפעילות בבית, זה דף פייסבוק שנקרא בחברת האדם, שיש לו גם קהילה שנקראת בחברת האדם, וזה עוד דרך לעשות אנתרופולוגיה בבית. זה סיימתי. תודה רבה, אורית. אני פה. תכף נראה אותך. יהיו פה המון, את יכולה לסגור את זה ואז אולי תראי את כולנו. היי. היה פה המון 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 דברים, מאוד גדוש ומאוד עשיר, וגם עלו כבר כמה שאלות, גם בצ'אט, כן. גם בעצמו, ואם, דוד, כמה זמן יש לנו לאיזשהו דיון או משהו? יש לנו, אני חושב שאתה צריך להרגיש נוח לנהל את הדיון, נראה לי שזה מאוד מעניין. יהיה מאוד חבל אם לא נשמע גם את ארבי ואת משה ואחרים שנמצאים כאן, את, כמובן את אימנואל, תסלחו לי על ה... אתה הבוס. אז עלו פה כמה שאלות, ואני חושב השאלה שאורית מעלה בעצם זה על האנתרופולוגיה בבית ועל עד כמה האנתרופולוגים באמת חוקרים בבית ויחסי הכוח שנוצרים להם עם הנחקרים ועם החברה שבה הם נמצאים. ובצ'אט עלו המון שאלות הרבה יותר כלליות הרבה פעמים של ההבדל בין סוציולוגיה ואנתרופולוגיה, וגם שמתי פה איזשהו לינק לכתבה בפיקפוק שיש שם אוסף של סרטוני וידאו שאנשים במחלקה לאנתרופולוגיה וסוציולוגיה בעברית מנסים לענות על השאלה הזאת, שהיא לא כזאת פשוטה כמו שהיא נראית, ובגדול אפשר להגיד שהסוציולוגים ברור להם שהאנתרופולוגיה וסוציולוגיה זה אותו דבר, והאנתרופולוגים ברור להם שיש הבדלים תהומיים בין סוציולוגיה לאנתרופולוגיה, שזה כבר מעניין. אני מאשרת. שלעצמו. ועוד שאלות של האם זאת שיטה יותר מדיסציפלינה, האם האנתרופולוגיה היא בעצם רק דרך עשיית המחקר ולא איזושהי תפיסת עולם דיסציפלינרית, והאם יש משהו ישראלי באנתרופולוגיה, שאני חושב שהעבודה בבית, שאורית קודם העלתה, זה אחד הדברים אולי שמאוד מאפיינים בבית במובן הרחב של ישראל, לאו דווקא באותה חברה או באותה אתניות ודברים כאלה. אבל בואו נפתח את זה לעוד שאלות, אם מישהו רוצה להעיר או להגיד או לזה, אז הוא מוזמן, מוזמן להגיד, אז אתם מוזמנים לשאול שאלות ולענות. כן, מישהו רוצה? כן, ראובן. יוסף, סליחה. באחרונה אנחנו רואים הרבה מחקרים של היסטוריונים שלוקחים תקופה מסוימת ומכוונים אותה למגדר מסוים, נאמר לילדים, להומוסקסואלים, לנשים, אבל הם עושים את זה במחקר אחורה, וזה נעשה מתוך המבט ההיסטורי. זה נראה לי חופף, או צריך לפחות להיות מאוד מאוד קרוב לעבודה של אנתרופולוגים, אבל
אז יש לי פה איזשהו אי הבנה על הקשר מצד אחד של האנתרופולוגיה שיושבת קרובה לסוציולוגיה מצד אחד, אבל אולי גם היא נדרשת להיות קרובה להיסטוריונים מצד שני. אני שמחה שאתה מעלה את זה, כי בדרך כלל דיון בין סוציולוגיה ואנתרופולוגיה, ואני מצאתי, אני בעצמי עשיתי עבודה היסטוריונית על אנתרופולוגיה בארץ, וכל הזרם של ההיסטוריה החברתית מאוד מאוד קרוב לאנתרופולוגיה, מעלים שאלות מאוד מאוד דומות, רק ההיסטוריונים צריכים להסתמך בעיקר על מסמכים, על רעיונות בעל פה וכולי, ואנתרופולוגים יש להם איזו שיטה קלאסית של התבוננות בכאן ועכשיו, תצפיות, עבודת שדה, שהיא שואלת על מה אנשים עושים עכשיו, ואיך הם, כמובן שהפרשנויות יכולות להיות מאוד מאוד דומות. אבל הם לא, אבל לא היו זקוקים לאותה שיטה או דיסציפלינה שאתם עושים על היום ועכשיו לגבי העבר, אפילו על קריאת מסמכים? קריאת מסמכים, כן, אבל אחד הדברים, סליחה אורית שאני... כן, בבקשה. אחד הדברים שמאפיינים את האנתרופולוגיה יותר מכל, זה, וזה אולי מה שגם קודם דוד רמז אולי בשאלה על השיטה, זה התצפית המשתתפת. כלומר שהאנתרופולוג בעבר היה מגיע לשבט ויושב שם במשך כמה חודשים, אולי כמה שנים, והיום הוא מגיע לאיזושהי קהילה והוא נמצא איתם באינטראקציה מאוד מאוד ממושכת, משתתף בפעילויות איתם, לוקח חלק במה שהם עושים, לפעמים בפנים, לפעמים בחוץ, אבל דרך זה, ובנוסף לזה שהוא מראיין וקורא דברים אחרים, אבל דרך ההתבוננות הזאת, זה אחד הדברים מנסים להבין, להבין לעומק, לא רק מה אנשים אומרים על מה הם עושים, אלא מה הם עושים בפועל, וזה למשל היסטוריונים חברתיים לא יכולים לעשות. אז זה אחד הדברים, אני חושב, ההבדלים המאוד משמעותיים בזה, ויש הרבה מאוד היום לא רק האנתרופולוגים שעושים את הגישה, שיטה האתנוגרפית הזאת, את הגישה של תצפית משתתפת, יש סוציולוגים מחותנים שעושים את זה, יש הרבה גיאוגרפים שעושים את זה, אנשי חינוך, ללימודי תרבות וכאלה, וגם פה אפשר לראות שיש לפעמים הבדלים בין הדברים, אבל זה כבר ניואנסים שלא בטוח ששווה להיכנס אליהם בתוך השיחה הזאת. עוד שאלות, מחשבות, תהיות? יש לי שאלה? כן, נחמיה. נחמיה. זה סיפור כאילו ארוך. מה היה התרומה של מרטין בובר לכל הסיפור הזה? אוקיי. זה אתה ששאלת בצ'אט גם? כן, כן. אוקיי. מרטין בובר שהיה מייסד המחלקה לסוציולוגיה בפקולטה, היה פילוסוף, אבל הוא היה מאוד מאוד מקורב למחקרים שעוסקים בתרבות ובחברה. עכשיו, אני לא מכירה עבודה אתנוגרפית שלו, תעדכנו אותי אם אני טועה, אבל התפיסת העולם החברתית שלו, או הדגש על יחסים חברתיים, מנקודת ראות פילוסופית, אתה בהחלט יכולה להצמיח אנתרופולוגיה. ואני, היה על זה הרבה דיבור, שאני לא העמקתי לחקור בו, אבל אני יודעת שיש אנשים שאומרים שבובר בהחלט היה יכול להוביל מהלך אנתרופולוגי באוניברסיטה. תודה. אוקיי. ורק אם נוסיף, רגע, ארווי רוצה להגיד משהו, כן, ארווי? ארווי, תעמיות. עכשיו בסדר? כן. כן, זה נושא שתמיד עניין אותי. אני אצפיע על כמה נקודות. בובר, העבודה הפילוסופית שלו הלכה יחד עם גישה שהיום לא קיימת, זה שנים שלא קיימת, אבל בגרמניה, במזרח במרכז אירופה דיברו על אנתרופולוגיה רליגיוסית, religious anthropology, בוודאי לא יכול לבטא את זה בגרמנית. וזאת,
הרעיון היה שכדי להיות פילוסוף אמיתי, מי שמדבר על האדם, חייבים לקחת בחשבון את כל האדם שכבר התחיל להתקלות. ודמות אחת שכן, אני לא יודע אם הוא עדיין מופיע בספרי לימוד לאנתרופולוגיה, פאטר שמיט, הוא היה קתולי באוסטריה וכן הלאה, נטו לשאול שאלות גדולות מאוד, ולפעמים הצד הדתי היה קצת סמוי במה שהם עשו, אבל הראייה הכללית של, או השאלה הכללית של מהו האדם, דחף אותם להתעניין באנתרופולוגיה, שהם בעצמם לא יצאו לעשות עבודת שדה, אבל הם באמת הכירו, ולפעמים בצורה די מעמיקה את האתנוגרפיה המצטברת. והיה ביטוי אחד לזה בארץ, בדמות של יונינה תלמון, שהיא הייתה בין הדור הראשון, תלמידים של בובר, יחד עם אייזנשטט ובן דוד וכן הלאה. היא נפטרה בגיל צעיר, אבל נושא הדוקטורט שלה היה הזמן, תפיסת הזמן בחברות פרימיטיביות. אני חושב, אני לא הצלחתי למצוא את הדוקטורט הזה באוניברסיטה, למרות שהוא היה צריך להיות קיים, אבל זה דוגמה אחת של השפעתו של בובר, ובובר הוא דמות מעניינת בכלל, כי הוא בוודאי ראה את עצמו כחוקר היהדות, אבל באוניברסיטה דווקא הסתייגו מהראייה הפילוסופית, השפעתית וכן הלאה, ובגלל זה כשהוא הגיע לארץ, 38-39, משהו כזה, אז יצרו איזו מסגרת מיוחדת בשבילו, והקורס או הקורסים שלימד היו, הגדירו את זה הסוציולוגיה של תרבות, וזה היה כאילו הצד הראשון לקראת הקמת מחלקה לסוציולוגיה של ממש. זה פשוט כמה נקודות התחלה. ריכוך השטח לפני שהאנתרופולוגיה... יש שאלה בצ'אט של רונית ריצ'י, האם זו נטייה ישראלית לעשות אנתרופולוגיה בבית? אם כן, מה לדעתכם הסיבה? והיא מצטערת שאין לה אפשרות לפתוח מצלמה. אורית, רוצה לענות? כן, אני אגיד כמה נקודות על העניין הזה. כשאתה מסתכל על אנתרופולוגיה של... האנתרופולוגיה הבסיסית בארצות הברית, בצפון ארצות הברית, אז הם עשו למעשה גם אנתרופולוגיה בבית, כיוון שהם חקרו את מה שנקרא אינדיאנים, את העמים ראשונים או את הילידים, ממש בתוך ביתם, והם היו כל כך זרים להם, זאת אומרת שאנחנו יכולים לראות גם הסתכלות אחרת על האנתרופולוגיה בבית, שהיא לא הייתה יכולה להיות כאן. עכשיו, כאן אנחנו מוצאים תפיסת עולם שאנתרופולוגים שחוקרים יהודים, למשל, יכולים לעשות את זה בשטח מאוד קטן, כי התקבצו הרבה מאוד קבוצות של יהודים מכל מיני מקומות בעולם לכאן, לארץ, וגם שהיו הרבה קבוצות של יהודים שאי אפשר היה שחוקר יהודי מישראל או מארץ ישראל יחקור אותם בגלל מגבלות פוליטיות. דבר נוסף, אני חושבת שהיה... הרתמות לפרויקטים של מדינה חדשה ולבינוי אומה היו כל כך משמעותיים שהיה לפחות נטייה, לפחות רצון לחקור כאן בארץ לפני שנוסעים רחוק. וזה אולי גם עניין של משאבים, כי לממן מחקרים בחוץ זה מאוד יקר, והבריטים שעשו את זה, כמו אבנס פריצ'ר, בעצם חיו על כספם של בני הבריטים, הם היו בעצם משפחות אצילים בריטיות ולא היו צריכים לדאוג לפרנסתם.
זה מעט התשובות שיש לי, אבל אני בטוחה שלאימנואל, למשה ולארווי יש בוודאי גם עוד תובנות אחרות. אני רגע, לפני שהארווי אולי יתרום, אולי אחרים גם, אני גם רוצה להגיד איזשהו משהו שלפחות ב-20-30 שנה האחרונות, מה שאני רואה, אני לא 30 שנה כבר בזה, אבל ממבט אחורה, עד כמה שאפשר להגיע, יש משהו מאוד מהותי מוסדית במה שאומרת אורית אמרה בספר של דבריה, של המשאבים, אבל גם של העידוד לנושא הזה. אנתרופולוגים בארץ לא, בארצות הברית, מה שאני נחשף אליהם, זה ברור שאתה חייב לעשות אנתרופולוגיה מחוץ לבית, מחוץ לארצות הברית, אתה חייב, אתה צריך לקחת שיעורים בשפה, אתה צריך לקחת שיעורים בתרבות שבה, באזור שבה אתה מתמחה, ואתה חייב לעשות את זה, לנסוע מחוץ לארצות הברית, למקום שבו אתה עושה, ויש תקציבים לזה, ויש אפשרות לזה, ויש מרחב לזה. בישראל לא מעודדים את זה, מי שמנסה ללמוד שפה אחרת ואזור אחר, בדרך כלל זה מאוד קשה להשיג מימון, לעשות מחקרים בחול, היום, ב-20 שנה האחרונות, זה כמעט בלתי אפשרי, וגם הזמן. ועוד דבר, יש פה גם עניין, השלב שבו הסטודנטים בישראלים נכנסים למערכת, זה בדרך כלל הדוקטורט, זה זמן שכבר יש ילדים ומשפחה, ואז לעבור לסין, או לאירופה, או לתאילנד, או לאפריקה. או לבוסטון. או לבוסטון, זה מערכת יותר מורכבת, ולעשות שם את העבודת שדה, שזה גם עוד משהו שמבדיל אולי בין ארצות הברית לישראל, בבחינת לפחות מה שאני מכיר, מהבחינה הזאת, אבל אני חושב שאחד הדברים המשמעותיים זה פשוט שאין עידוד לזה, ואנשים שעושים את זה, זה אנשים שנלחמים והולכים כנגד המערכת. גם המערכת הקהילה האנתרופולוגית בארץ, אבל גם בעיקר המערכת האוניברסיטאית, שלא מעודדת מחקרים בחו"ל. הרווי, רצית להגיד על זה משהו? רק שאתה מאוד מאוד צודק לגבי ההנחה הבסיסית שהייתה קיימת, היא לא קיימת היום, אבל שצריכים לחקור בחוץ לארץ. הלימודים הרשמיים היו מ-61 לדוקטורט עד 66, זה היה במחלקה ל-social relations בהרווארד, זה גם כאן היה שם פרסונס וקלקון, מבחינה הוקפורקלקון, כבר לאחר עולמו, והיה דרישה מפורשת בהוראות לתלמידים שחייבים לכל הפחות להיות 3 חודשים מחקר in a non-Western society. עכשיו, אני אפל, כנראה באותו שלב, הבירוקרט, לא הייתה מנגנון בירוקרטי לעקוף את זה, ואני תמיד שאלתי את עצמי, האם ישראל, שנות ה-60 זה non-Western, האם יהודי טריפולי זה non-Western וכן הלאה. יכול להיות שדווקא הבירוקרט ידע מה הוא עושה. מה? יכול להיות שהבירוקרט דווקא ידע מה הוא עושה, והגדיר את ישראל ככן. אז למרות שלא הכרתי את הביטוי, אז הייתי מספיק חכם לא לשאול שאלת קיטבג, אף פעם לא שאלתי ואף אחד פעם לא שאלו, כתבתי על יהודי לוב במושב וזהו. אם מותר לי לומר, אני חושבת שזה באמת אחד ההבדלים. יש לנו non-Western societies בארץ שלנו. אני גם חושבת שלא רק שלא הייתה אפשרות לחקור בחוץ כלכלית, אני חושבת שהיה עידוד לחקור בפנים. למשל, אורית הזכירה את הנושא של כור ההיתוך. אז הייתה איזה מין תפיסה שהתרבויות, בעיקר הנון-וסטרן, הולכות לאבדון, וצריך לתעד אותן מהר מהר לפני שלא יהיה. אז זה גם עודד אנשים לעשות מחקרים פה. כן, מאיה, אבל השאלה היא באמת למה זה עדיין ככה? למה עדיין אין עידוד? אני חושב שהקורית... זה יכול להיות שפה נכנס הנושא של הכלכלי. קורית הוא כבר כמעט ולא... שי, למה אתה לא עשית מחקר בחו"ל? אז אני אגיד
שנראה לי שזה... היי, אני שי אגב, אני דוקטורנט של יורם בילו ואיתן וילף, וחוקר מאוד בבית, עשיתי תואר שני בפסיכולוגיה קלינית, ואני חוקר פסיכולוגים. אז זה שילוב של, את יודע, כל הדברים שאמרת, מימון זה, אבל גם אגב, דוקטורנטים פה הם מבוגרים, המצב המשפחתי הוא כזה שכאילו, אני נשוי עם שני ילדים, רק זה מוריד את הפנטזיה לנסוע לאמזונס, כאילו, לצערי, אשתי לא אנתרופולוגית, היא כלכלנית, אין לה מה לחפש שם. אז לא יודע, נסיבות החיים, ובאמת הסללה היא כזאת, אני חושב, אין מחשבה אחרת. אתה לא יודע באיזה גיל אני עשיתי דוקטורט. אבל לא צריכה לנסוע רחוק. אבל זה בדיוק... ועוד הערה, אורית, את הראית במצגת שלך אנתרופולוגים שחקרו בחוץ ואז חזרו לחקור בארץ. כן. אני חושב שזה מסלול שאתה מסתכל גם אנתרופולוגים אמריקאים שעשו את הדוקטורט שלהם בחול, אבל אחר כך שכבר הקריירה והילדים והמשפחה, הם הופכים לעשות אנתרופולוגיה גם כן סוג של בית או סוג בתוך ארצות הברית. יש כאלה שלא, יש כאלה שעדיין ממשיכים לנדוד ולהסתובב, אבל זה הרבה יותר... מרגרט מיד היא דוגמה קלאסית לדבר הזה. אבל מייקל סולטמן למשל, חקר אני חושבת סביב כל העולם, גם כשהוא היה עם משפחה וילדים. ויש גם תנועה אמריקאית של לחקור בארצות הברית. אני חושב שאמילי מרטין היא נגיד הראשונה המובהקת שנשארה בארצות הברית, מתוך אידיאולוגיה מחקרית כזאת. דוד גם שאל שאלה לגבי האנתרופולוגים החדשים, ואיך נמלטה האנתרופולוגיה מהביקורת החריפה מבפנים. אני יכולה לצטט את אימנואל, אני חושבת אימנואל זה אתה ששאלתי אותך את השאלה הזאת, אמרת לי, כי הם מספיק היו ביקורתיים תוך כדי העבודה שלהם, גם אם היו קצת עתיקים, אז לא היה צריך לעשות הרבה על מנת לפתח תנועת נגד. אימנואל זה אתה? אוקיי. אז אם זה לא אמנואל, זה מישהו אחר. זאת תשובה שאני לא יודעת איך להקל אותה עד הסוף, אבל אני כן מאמינה שגם אפילו במחקרי המושבים שהיו של הסוציולוגים, שאחר כך היו אנתרופולוגים, הייתה תפיסה חתרנית, למרות שהם לא הכריזו עליה כזאת, ולמרות שייתכן שיהיו כאלה שיחליקו עליי, יש דוגמה של שלמה דשן שמספר שהוא עשה מחקר באחד המושבים או באחד היישובים, וכתב דוח, ולימים הגיעה אנתרופולוגית מברזיל שחקרה את האנתרופולוגיה בארץ, והיא סיפרה שהיא הלכה לבדוק מה קורה במשרדים של הסוכנות ברחובות, בארכיונים שלהם, ובאופן מאוד ציורי תיארה איך היא פתחה איזה ארון מתכת ישן, וכשהיא פתחה אותו, אז עפו החוצה המון המון דוחות שישנים מאוד, והיא הבינה שבעצם... היא סיקה, שבעצם הכל, זה אמר לי לגמרי במפורש שלמה דשן, שהכל שלהם לא נשמע. זאת אומרת, זה אפשר להמליץ, אבל זה לא אומר שאפשר לקבל. וההמלצות של האנתרופולוגים, הניסיון שלהם להדהד דווקא את הכל של המוחלשים, בעיניי זה היה דרך לבטא איזושהי חתרנות, ואנתרופולוגים חדשים, שלמרות שהם היו כבר... לא כל כך צעירים, או של פעם. אבל אין ספק שהביקורת קיימת. כן, לגמרי. גם הסוציולוגים החדשים כתבו, כשהם עושים ביקורת על הסוציולוגיה המוסדית, הם מבקרים גם את האנתרופולוגים שהיו באותו זמן, ומשה שוקד ואחרים כתבו הרבה מאוד גם כנגד, כתגובה לביקורת הזאת. היה אנתרופולוג בשם יוסי לוס, לא היה, עודנו, שכתב בפירוש על המחקר של אנתרופולוגים שחלק מהם נמצאים איתנו כרגע, בצורה ביקורתית. וגם דני רבינוביץ' פרסם את הספר שלו, האנתרופולוגיה והפלסטינים, כן. שבו הוא מבקר את המחקר על הפלסטינים שנעשה לא רק על ידי ישראלים, על ידי בכלל אנתרופולוגים באופן כללי, עד השנים האלה. ובוודאי שהיום,
מי שמעורה במה שקורה בארצות הברית, באגודה האנתרופולוגית הישראלית, האמריקאית, האגודה האנתרופולוגית האמריקאית מחרימה את, או לא, לא רשמית, החרם לא עבר רשמית, אבל הרבה מאוד אנתרופולוגים אמריקאים מחרימים את ישראל ואת האנתרופולוגים הישראלים, כביקורת גם על המדינה, על פעילות הממשלה והמדינה, אבל גם על המחקר שנעשה פה, בטח על השילוב של האוניברסיטאות עם מוסדות ביטחון ודברים כאלה, וזה משהו שהאנתרופולוגים הישראלים הרבה פעמים צריכים להתמודד איתם כשהם מנסים לפרסם מאמרים או כשהם מנסים להציג, אז יש שיגידו שהם או מתבטלים מול האנתרופולוגית האמריקאית ומעלים להם כל מיני קורבנות כדי שיתנו להם להיות חלק מזה, או שחלק גדול מהאנתרופולוגים הישראלים אומרים שהם גם חלק מהביקורת הזאת. הם גם מאוד ביקורתיים כלפי מה שקורה פה בישראל. אז יש פה את המתח הזה שהוא שוב ושוב נמצא, והוא משפיע על המחקר, אני חושב, עד היום. כל מי שרוצה לפרסם משהו שקשור לישראל, שקשור להתיישבות, שקשור לדברים כאלה, אז נתקל בהרבה מאוד פידבקים, לאו דווקא מתוך האנתרופולוגיה הישראלית גם, אבל הרבה מאוד מהאנתרופולוגיה בעולם, בעיקר האמריקאית וגם האירופאית. אני רוצה לסיים בנימה אופטימית. אם מסתכלים ככה לאחור ורואים את הקשיים של כניסה של האנתרופולוגיה לאוניברסיטאות, וגם לעצם העובדה שהיום לאנתרופולוגיה אין מעמד נפרד מבחינה מוסדית, האנתרופולוגיה נלמדת במסגרת החוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה, או במסגרת מדעי התנהגות, למרות שזה לא מדויק כרגע ממש לגבי באר שבע, ועדיין כאשר יש כנס אנתרופולוגי ויומיים תמימים מצליחים למלא אותו בעשרות מושבים ובמאות הצגות, אז זה באמת לדעתי מרחיב את הלב לראות עד כמה האנתרופולוגיה התרחבה והתבססה בארץ. ואני אוסיף למילות העידוד והסיכום, אני אגיד שלדעתי יש קסם אדיר באנתרופולוגיה, הגישה, התפיסה, צורת החשיבה, צורת המחשבה והשאלות ששואלים, לדעתי יש בזה איזשהו משהו קסום, והסיפורים שנוצרים, בעצם רוב האנתרופולוגים זה אנשים שבסך הכל רוצים לספר סיפור על אנשים מעניינים שהם פגשו בדרך, ואני חושב שזה עדיין קוסם גם לסטודנטים וגם לאנשים אחרים שנחשפים לאנתרופולוגיה, ואני באמת מאמין שלאנתרופולוגיה יש מקום מאוד מרכזי, יותר מרכזי ממה שהיא עכשיו, ממה שצריך להיות בציבוריות הישראלית ובחברה הישראלית, ואני מאוד מקווה שזה באמת ילך וישתנה. סיפורה של הצלחה. או כמו שאורית אבואב קוראת לזה, שוליות שבשוליים. או מרכזיות שבשוליים. כן. כן, כן. אז תודה רבה לאורית, תודה רבה ללירון, תודה רבה לכל המשתתפים. עוד שיחה ומפגש של מעברים, ונראה אתכם אחרי הפסח. חג שמח לכולם, ותודה על ההשתתפות. שמח ותודה רבה. חג שמח. תודה שהזמנת אותי, דוד. בשמחה, לכבוד הוא לנו. ביי ביי. תודה רבה. ביי. תודה.